אבא שיעור אמר שאת העיניים העליונות אנחנו לא משיגים, אין לנו השגה בהם. אחרי זה, כמובן שמובן מראה משהו שהעיניים העליונות זה למעשה דבר שרוקם, כאילו זה האמונה בהשם, כאילו לעוד כבר להשם יתברך, כאילו זה העבודה שאנחנו כן עובדים אותה, אנחנו כן מתחילים להשיג. כן, זה הכוונה שבשלמות חסר לנו מאוד מהראייה העליונה, אבל כן יש אפשרות להשיג את זה, וזה סוד התחזי. לכן הרי איך הגמרא אומרת? תשמע, והזוהר אומרת תחזי. כי הפשט של התורה זה השגת האמונה במדרגת השמיעה. אבל כל הפנימיות זה להעלות אותנו מהשמיעה אל הראייה, וזה אפשרי. כי צדיקים זכו לזה, אז לכן זה אפשרי. הכוונה הייתה שבכלליות אין לנו את זה, אבל אנחנו עובדים לזכות בזה. יש איזשהו, אפשר גם להסתכל על זה בבחינה מסוימת כך, אבל זה קצת מורכב. בעיקר זה אנחנו צריכים לראות את זה כך. זה שתי מדרגות בכלליות, שתי מדרגות בהשגת האמונה, של ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יש בכלליות, יש מדרגת השמיעה ויש מדרגת הראייה. בדרך כלל על ידי פשט התורה, לימוד, גמרא, הלכה, על ידי זה אנחנו זוכים למדרגת השמיעה. ועל ידי סודות התורה אנחנו זוכים למדרגת הראייה. להגיד את זה בכלליות. כל פעם להשיג יותר ויותר את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, הייתי באחד הספרים, זה כתוב ש... באלף השביעית לא נצטרך ללמוד הלכות שבת. למה לא? לא יהיה שבת? יש שבת. רק לא נצטרך ללמוד הלכות. למה לא? נבוא לכתוב תפוח, אז התפוח ישר יאיר אור גזה גדול, שבת היום, אסור לכתוב אותי, אז לא צריך ללמוד הלכות. התפוח בעצמו יגיד שאסור לכתוב אותו. זה נקרא לראות, יש כזה דבר, זה הבחינה של המדרגה של גן עדן, שלהשיג את... את המלכות, את המציאות, את האמונה בקדוש ברוך הוא, בעניין אחר לגמרי. זה לראות ממש איך הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, מתלבט איתנו, מתייעץ איתנו, אנחנו חולקים עליו, הוא מסכים, לפעמים לא מסכים. הגמרא אומרת, שלמעלה יושבים והם מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא בהלכה. זה, לא, זה מדרגה שלמה שכרגע היא חסרה לנו, ואנחנו הולכים מהמדרגה של עכשיו למדרגה של העתיד לבוא. אז אנחנו יכולים להשיג, אנחנו ממשיכים על עצמנו בחינות מהמקום הזה. כן. כן. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. שים לב, הבקשה היא תמיד על ראיית העין. אבני זכר, שיש שתי מדרגות שמיעה וראייה, והוא מדרגות של השמיעה יותר גבוהה. כאילו הם נפלו, כאילו הם רוצים לראות את השם, ואם הם לא מבינים... כן, היום... לא, זה קשור אבל, זה קשור. הוא אמר את כל התורה הזאת, זה באמת כתוב בתורה הזאת, בדיוק, על הראייה התחתונה. פה הוא לא התייחס לראייה העליונה. הוא לא... כנראה הוא יודע את זה, הבני שכר. רק הוא רק... פה הוא לא התייחס לנקודת הראייה העליונה. הוא רצה רק לדבר על העבודה, של השמיעה, של מדרגת השמיעה. הוא לא נכנס לנושא הזה, אבל באמת כשרבנו ארי כתב את כל זה, הוא לא דיבר על הראייה העליונה. גם ארי זה? ארי, רבנו ארי, לא, הוא לא דיבר על הראייה העליונה. רק בעץ חיים מובא, זה נקרא הדרוש של רבי גדליה. ככה זה נקרא, שפתאום הוא דיבר על ראייה, רבי גדליה, היה תלמיד. הוא היה תלמיד שלה, אז הוא היה גיסו של המערכו. והוא גם היה מתלמידי רבנו ארי. אז יש שם כזה דרוש מרבי גדליה הלוי, ככה זה כתוב. ושם הוא פתאום מדבר על ראייה אחרת לגמרי, וכולם מתקשים, לא מבינים בדיוק מה כוונתו. מסבירים, הגדולי התלמידים של רבנו ארי, שם הוא גילה את סוד הראייה העליונה. לכן הראייה העליונה, זה, לכאורה זה לא על סדר הרגיל של העץ חיים. כי באמת מה שהוא דיבר זה על השמיעה, על הראייה התחתונה, כל הבחינה הזאת. אבל בתוך הדרוש של רבי גדליה, הוא רמז שיש פה בראייה גם אחרת לגמרי, שזה הסבירו המפרשים, שם אומרים את הסוד של הראייה העליונה. המפרשים. לכן הרבה
זה תלוי מה רוצים להדגיש. יש כאלה שרצו להדגיש עכשיו את עבודת השמיע, פשט התורה, האמונה הפשוטה והתמימה, ולזכור שכל ראייה זה שכל, כל ראייה זה נמשך מאור השכל. אז רצו להגיד, תיזהר, תדע לך, להזהיר את הנקודה של ההתבוננות השכלית הלא נכונה. בדיוק, כן. אז זה נכון, וזה אמת. אבל מה שרבנו מגלה לנו פה, בקפצן העיוור, שעל ידי התבטלות והתחברות עם הצדיק, שהוא הקפצן העיוור, בכוחו ובזכותו אנחנו יכולים לנסות גם כן לתחזי, לראייה העליונה. אז זה לא סתירה, הוא דיבר בבחינה אחת, וזה בחינה אחת. הוא משיג את הקדוש ברוך הוא בהשגה אחרת, בהשגה חדשה. נגיד. כל העצות, כל עבודת ההתקרבות לצדיק וכל העצות, זה מביא אותנו לראייה העליונה. עכשיו, ניתן דוגמה לשמיעה ולראייה, בתיקון. אפשר לקרוא, האדם עכשיו עבר איזה חוויה. בוא נגיד שהוא זכה, היה לו היום יום של ריבוי זכויות, ומישהו בא וביזה אותו בביזונות נפלאים מאוד. זכה, זה לא כל יום זוכים לזה. כן, לא כל יום זוכים לזה, זה לא, צריך לדעת. יום של ביזיונות, אז וזכינו, התחזקנו, ברוך השם, זכינו לשתוק. זכינו לשתוק ולדעת ולהבין שהכל לטובה. אבל אנחנו רואים פה את המבזה. או, המבזה, תלוי באיזה לשון אומרים את זה, זכה או לקבה. מה? תלוי בדיקוד, כן. אבל זכינו לראות את השם, זכינו לשתוק, זכינו לקבל את זה באמונה. אבל זה הבחינה בדרך כלל שאם אנחנו זוכים, זה בדרך כלל הבחינה שאנחנו זוכים. זה נקרא להשיג את האמונה, את הקדוש ברוך הוא במדרגת השמיעה. אבל יש צדיקים שהיו שומעים ביזיונות, זה יש תורה של רבנו, שרבנו אומר שראו שהם עומדים בהיכל המלך ושומעים צירופים. שיש צדיקים שהיו שומעים שבאים ומזים אותם, הם היו ממש רואים את הקדוש ברוך הוא, הם היו רואים את הכיסא הכבוד, עכשיו הם מדבר איתם. בכלל השגות, הם היו, יש הרי להם, בכל צירוף, בכל מילה של ביזיון, היה להם סיפורי מעשיות שם. גילויים מאוד מאוד גבוהים, מאוד גדולים, מה שמדברים איתם בכלל. זאת אומרת שהם רואים את זה, הם משיגים את הדוגמה, ביזיונות האלה במקום אחר לגמרי. גם פה זה אמת וגם פה זה אמת. למה הם רואים את זה? בדיוק, בדיוק, כן, כן, זה השגת השכל, זה השגה מבחינת לראות, כל העם רואים את הקולות. זה כמו למה קוראים לזה ראייה? זה לא ראייה, לכאורה, זה השגה שכלית. אז כמו שרואים פה את הספר, ככה הם רואים את כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ומשיגים את כל המלכות, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה פה, ומה הוא עושה פה. עכשיו קיבלתי ביזיון, פעם שמעתי אחד הצדיקים שאמר, שאדם עובר משהו, אז יכול להיות שהוא יעמוד, הוא רגע אחד ישתוק ומיד אחרי זה יראו לו שעכשיו ניצלו 1,000 יהודים. ממש רואים, הוא מראה, הוא רואה את זה, אין לו בכלל שום, אין לו שום הסתרה מזה. הצדיק רואה מה שהוא פועל בפעולה שלו. אז אצלנו זה אמונה, אנחנו מאמינים. שתקנו, עשינו מצווה גדולה, זכינו לתיקון גדול, פעלנו פעולות נפלאות, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. הצדיק יכול לראות, יכול להיות שיראו לו, תורה היה גזרות על עם ישראל, מראים לו את הגזרות, מראים לו את הדין, וראים לו איך הוא ביטל את זה בשתיקה שלו. זה דוגמה להבדל בין מדרגת השמיעה למדרגת הראייה. דוד המלך אומר, הייתי כאיש אשר לא שומע ואין בפיו תוכחות. שהשמיעה שלו, שהוא לא היה שומע אף פעם רק, כשהוא בהם מדברים, הוא לא היה שומע מזה רע, הוא היה שומע את השם מדבר. יפה. ולמה? קודם כל כי זה האמת, זה השם מדבר. כן, לא. לא, אבל למה דוד יכול להעיד את זה על עצמו? ששמואל הנביא ראה אותו, מה הוא אמר? אמר שופך דמים, נכון? אז מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? הוא אדמוני, אבל עם יפה עיניים. כי כל העבודה של דוד המלך זה היה לזכות ליפה עיניים. ומה זה, מה זה יפה עיניים? רש"י אומר, שהיה מסתכל ושומע בכל דבר ודבר לדעת תורה. זה בפשט, בעיני חכמים. ובפנימיות ובעומק הדבר, שהוא זכה ליסוד הראייה העליונה, דוד המלך.